משחק החשיבה הפופולרי ביותר בעולם. הוא הספורט התחרותי שבו השריר הפעיל ביותר הוא המוח. 70,000 ישראלים, עשרות מדליות וגביעים, הפכו את ישראל למעצמה עולמית. הברידג' היה תמיד משחק יוקרתי של בני האצולה והמעמד הגבוה, אבל במאה ה-21 הוא כבר ענף ספורט תחרותי ופופולרי בכל העולם. המוחות המבריקים בעולמות הטכנולוגיה והעסקים, כמו גם בפוליטיקה ובתקשורת, כבר נדבקו בחיידק. כן, גם בישראל הברידג' סוחף עוד ועוד שחקנים אשר נשבים בקסם. כ-80 מועדונים פעילים ברחבי הארץ, ועשרות אלפי שחקני ברידג' הופכים אותו לאחד מענפי הספורט הנפוצים בישראל. אנחנו בתקופת הפריחה של הברידג' הישראלי. יש לנו פעילות מנהריה ועד אילת, שחקנים מכל מיני אוכלוסיות שמשחקים במועדונים, והפעילות הזו רציפה וקורית בכל הארץ. הרבה אנשים מצטרפים למעגל המשחק הנהדר הזה, משחק של חשיבה, משחק של חברותה, משחק של אתגרים. הברידג' הוא משחק קלפים חברתי ומאתגר שדורש יכולת חשיבה טקטית וריכוז. המשחק מבוסס על סדרת משחקי לקיחות, דוגמת מלחמה. 4 שחקנים מתמודדים בברידג' בשני צמדים. לפני כל משחקון צריך כל זוג לחזות בכמה לקיחות יזכה. במהלך המשחק עצמו אתה עומד בפני עשרות ומאות החלטות. מי שמחליט יותר טוב ומי שמחליט נכון יותר, הוא זוכה בתחרות. מה שמעליב בברידג' זה האתגר, זה העובדה שאתה תמיד יכול להשתפר, שתמיד יש מקום יותר גבוה שאתה יכול להגיע אליו ולשאוף אליו. הפשן שלי בחיים זה ברידג'. ממש נהנית להתחרות, להתאמן, לנסוע לתחרויות בחו"ל. כל פעם מחדש לנתח את המצב ולהצליח. פרשתי מהאתלטיקה ויש לי אופי של ווינרית, והיום אני עושה את זה באותו סדר גודל, אבל על יד השולחן. הוא צריך מאוד לחשוב ומאוד להתרכז, אסור פתאום לברוח מהמשחק. להישאר ממוקדת במשהו עד הסוף. האדרנלין זורם בכל הגוף, כי זה משחק של שותפות, זה משחק של חברות, זה משחק של יצרים. אלפי ילדים ברחבי ישראל לומדים היום ברידג' בבתי הספר ומציפים את המועדונים אחר הצהריים. זה ספורט שמחנך למחשבה, שיתופיות, כבוד הדדי, וכבר הוכח שהברידג' משפר דרמטית את החשיבה הלוגית של השחקנים הצעירים. בכל הארץ, בעשרות בתי ספר, מהצפון לדרום, מלמדים בבתי הספר ברידג' במסגרת החינוך הרגיל של הילדים. אם אתה מתחיל כשאתה קטן, אז כשאתה תהיה מבוגר אתה תשחק ברידג' יותר טוב. יש לי מטרה, אני רוצה להגיע כמה שיותר רחוק, כי יחסית אני צעיר, וישראל גם אחת מהמדינות החזקות בתחום הזה של פוטנציאל. זה כמו שח, אתה צריך לחשוב כמה צעדים קדימה, ולראות את היריב שלך. יש המון פעמים שאתה בעצם צריך לעשות דברים על תחושת בטן בלבד. מאוד מותח, פשוט מאוד מותח. שנים של ניסיון מביאות שחקנים מוכשרים ליכולות מדהימות של חישוב מהלכים קדימה. השחקנים הוותיקים של ענף הברידג' מתכנסים בכל שבוע במועדונים הפזורים בכל עיר ויישוב. שם הם משמרים את חדות המחשבה והזיכרון, מתאמנים לקראת תחרויות, ובעיקר עושים כושר לאיבר הכי חשוב בגוף, המוח. כך גם מתפתחת הרשת החברתית החדשה של בני הגיל השלישי. כל מועדון מספק מסגרת משפחתית חמה לשחקנים, אשר במסגרתה מקיימים פעילויות חברתיות מהנות ומגוונות, חוגגים חגים יחדיו, ואף נופשים כקבוצה מגובשת בארץ ובחול. מועדון הברידג' הוא מקום חברתי תוסס, מקום להכיר בו אנשים חדשים וליצור שותפויות שיביאו איתם אליפויות. הרבה כבוד וגאווה לאומית מביא הברידג' למדינה. רק בשנים האחרונות זכו נבחרות ישראל בברידג' בשלל מדליות בכל האליפויות החשובות בעולם. ישראל היא מעצמה עולמית בברידג', בפסגת העולם. ענף הברידג' הוא הענף עם ההישגים הכי רבים בכל תחומי הספורט, עשרות מדליות באליפויות העולם, אליפויות אירופה. ההתאגדות מקדישה אמצעים מאוד גדולים לקידום שחקני ברידג' בכל הרמות, נבחרות, יש לנו נבחרות מאוד מצליחות. זה המון גאווה, אני הייתי קפטן הנבחרות 5 שנים, זה לעמוד על הפודיום, זה לשמוע את ההמנון, זה לקבל מחיאות כפיים, זה גם, יש בזה המון אלמנטים, כאילו אתה משחק נגד נבחרות מכל מיני מדינות, מפקיסטן, ממצרים, זה מחמם, מקרב את כולם.
המדליות והגביעים הרבים מוכיחים, אנחנו על המפה ואנחנו נשארים על המפה של שולחן הברידג'.